הגמרא אומרת על הפסוק, מהי דכתיב כי אין חרצובות למותם וברי אולם. מה זה אין חרצובות? קראתם פעם את הפסוק הזה בתהילים? שומעים פסוקים בתהילים, אתה לא מבין מה רוצים ממך. מה זה חרצובות? מה זה חרצובות? חצובה, אני יודע, יש בגז. מה זה חרצובות? אומרת הגמרא מסכת שבת, לא דיים לרשעים שאינם חרדים ועצבים. חרצובות, חרד עצב. חרדים ועצבים יום בדין, אלא שליבם בריא להם כאולם. בלה לי זה לא יקרה, אח שלי, אני חזק. הקדוש ברוך הוא כועש. מה? אין חרצובות למותם, אינם חרדים ועצבים, לא דיים לרשעים שאינם חרדים ועצבים, אלא עוד שליבם בריא להם כאולם. אוי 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 אוי. כל אחד מאיתנו זוהר לדעת, רבותיי, אפשר למחוק, וצריך למחוק, וחייבים למחוק, והקדוש ברוך הוא מחכה שאנחנו נגרום לזה שזה יימחק, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה גזרות רעות, הקדוש ברוך הוא רוצה רק גזרות טובות, כי השם דיבר טוב על ישראל. אז מה אני אמור לעשות? אני אומר תמיד, איך כותבים עשרת ימי תשובה? בראשי תיבות. שימו לב בסידורים, לא כותבים, עשרת ימי תשובה זה ארוך, קח להם את כל הסידור. עין שין יו דף. עשית? תגיד, עשית משהו? עשית? עשית או לא עשית? מה עשית? ישנת? הלו, בן אדם, מה לך נרדם? מה לך נרדם?